לא מאמין בנשק, מאמין בשירה פרטית מספיק כדי לעשות את הבחירה וכי זה לא מה שהמצב בחירה כל דימה שמטפטף ומזכירה בדיוק כמה בעלי הסערה ואנחנו לגמרי לא אותו תעשייה שמישהו על עצמו שופך חומר בעד איך זה שאנחנו מרגישים עם זה משתמשים רק לשקור את זה לבייק ולתכנת להחדיר לנו את השקר שנאמין שזה אמת הכולל אני מריח זה מסריח מהראש שאומרים לי בלעדיו על זה עצמם לחשוש שמה שחשבתי הגיוני לא הגיוני בהחלט זה הספין שמסית מהאלף אל הבית זה הזמן להתעורר הבית מתפורר נצא מאחורים ביחד די להסתתר תרימו את היד תפתחו את הפה מול כולנו אין סיכוי שהם יפסיקו עוד הרבה זה הזמן להתעורר הבית מתפורר נצא מאחורים ביחד די להסתתר תרימו את היד תפתחו את הפה מול כולנו אין סיכוי שהם יפסיקו עוד הרבה זה הזמן להתעורר לחברי המחאה לשחרר מחמאה כי הם חותרים להקלה לתיקונה של העוולה במוסר לעבדים נמאס רוצים לחיות בקלאס חושב לנו עתיד הילדים עכשיו שוברים את הכלים אז כלים שלי אל תשתופפו תגלים חדשים עוד יתפוססו הימים השחורים עוד יתפוססו ילדים מאושרים עוד יתפוצצו למען המחר נצא לכיכר נראה לכם בדיוק איפה נט הזר ומפה האוכל לא בצור מפה המשיח מפה חמור אז אחים שלי אל תשתופפו החזיקו מעמד אל תתכופפו אחים שלי אל תשתופפו לא כל המוחות שלנו נשטפו זה הזמן להתעורר הבית מתפורר